אבא כבר אכלה את הכל. אבא אוכל את הפירות. שים יד, לא להשתעל על הילה, גם ככה היא חולה. תמר, בוקר טוב. אחרי זה אנחנו נוכל לראות את זה. די מצלמה. די מצלמה. אבא כל היום מצלם אותך? אחרי זה כשאת תהיי גדולה, את רוצה לראות את זה. איך הוא זה אבא? אפי, אבו? רמי. אפי, אבו, רמי. ואיך קוראים לאמא? אמא, הוא? היפה. אמא, הוא פיק? לא. לא לעשות ככה עם אצבע. מצלמת איילה, לא אותה. מה עושות? האיילות בלילות. הן אוכלות פירות מאוד טעימות. איילה, דברי אליי. דברי אליי בפרחים. תביא לי מגבון. תמר, תביא לי עם המגבון.